אתם סובלים מחרדה, דיכאון, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה או תחושה של ניתוק, ריחוף, ואתם מספרים לעצמכם שאתם חולים במחלת נפש חשוכת מרפא, שאף אחד לא ירצה להיות איתכם, שאתם לעולם לא תוכלו לחיות חיים נורמליים או להקים משפחה, כי אתם חולים במחלת נפש ואף אחד לא ירצה להיות ליד מישהו משוגע, כי אתם פשוט משוגעים. או אולי סיפור שהוא דומה לזה? אני הולך לדבר על זה בסרטון הבא, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על התופעה הזאת שהיא מאוד נפוצה ברחבה של אנשים שסובלים מחרדות, מדיכאון, מדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, תחושה של ניתוק. באמת חווים תחושה מאוד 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 קשה נפשית ואומרים שאי אפשר לטפל בזה. זהו, החיים שלי נהרסו, אני לעולם לא אחזור להיות מי שהייתי, אני לעולם לא אחזור לעצמי, זהו, איבדתי את זה, אני משוגע, אני חולה נפש ועוד כל מיני דברים, ובאמת מספרים לעצמם איזשהו סיפור כזה בראש, אומרים שלעולם לא יוכלו לצאת מזה. אני רוצה לדבר על זה מכיוון שהסיפור שאתם מספרים לעצמכם בראש, זה הסיפור שאתם תחוו ותראו במציאות. לצורך הדוגמה, הגיע אליי מישהו שאמר לי, תראי, אני סובל מחרדה, אבל אני כבר הבנתי, אני השלמתי עם זה שאני כל החיים אצטרך לסבול מזה. אבל למה? יש היום המון שיטות טיפול. המדע מתקדם בצורה מטורפת, מהירה. כל הזמן יש עוד טכניקות ועוד שיטות ועוד מידע ועוד מסקנות ועוד מחקרים שמלמדים אותנו עוד דברים על המוח ועל הפרעות נפשיות ועל הנפש ועל הרגש ובכלל על כל העולם הזה. והיום באמת יש מגוון רחב של שיטות וטיפולים, באמת יש אינסוף. ואם יש שיטה אחת שלא עובדת אז תמיד יש שיטה אחרת. ולכל בן אדם מתאים משהו אחר. והמגוון הזה הרחב באמת היום נותן מענה כמעט להכל, אם לא אפילו הכל, אבל תמיד המדע מתפתח ויש לנו עוד תמיד לאן להתפתח ותמיד לאן לשאוף ולאן להתקדם. תראו, בעבר אנשים חשבו שכל מי שיש לו סרטן, זהו, זה סופני, הוא עומד למות, אין מה לעשות. שהסיכויים שלו להינצל כל כך קלושים. היום אנחנו יודעים כבר שיש כל כך הרבה טיפולים ויש מה לעשות ויש דברים שבאמת יכולים לעזור. וסרטן זה כבר לאו דווקא איזושהי מחלה סופנית, כי אנחנו באמת יודעים שיש דברים שאפשר לעשות כדי לטפל בסרטן. ככה אותו דבר גם מבחינת בריאות הנפש, יש לנו היום המון דברים והמון כלים לעשות. יחד עם זאת, היום במגזר הציבורי, בטיפול במגזר הציבורי בארץ, בישראל, הוא מאוד מוגבל, התקציבים מאוד מוגבלים ולכן האפשרויות מאוד מוגבלות, לכן תמיד יש זמני המתנה מאוד ארוכים, לפעמים אפילו עוצרים טיפולים באמצע מכיוון שיש זמני המתנה ארוכים ויש ככה רשימת המתנה מאוד ארוכה, אז פשוט עוצרים טיפולים באמצע ומחליפים, נותנים בעצם לאדם אחר טיפול, ובסופו של דבר יש אנשים גם שנופלים בין הכיסאות ולא מקבלים טיפול עד הסוף, ולצערי היום מערכת הבריאות בישראל לא מספקת תשתית מספיק טובה ויציבה ומספיק אפשרויות לכולם. אבל במגזר הפרטי אנחנו יכולים לראות באמת יש המון שיטות, המון דברים שבאמת יכולים לעזור להתמודד ולפתור חרדות, דיכאון, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. צריך פשוט להיות עם מוטיבציה והבנה שאפשר לטפל בזה וללכת לטפל בזה. תראו, אם עכשיו בן אדם שהוא חולה סרטן, חס ושלום, הולך לרופא והרופא אומר לו, תראה, אין מה לעשות, אי אפשר לנתח, זה מצב מסוכן ולצערי אין מה לעשות. אז אם הבן אדם פשוט ירים ידיים וזהו, אז הוא לא יוכל אולי להציל את עצמו, ואולי כדאי ללכת לעוד רופא. מה היו עושים מקרה כזה? היינו הולכים לקבל חוות דעת מאוד מומחה. אפילו אם הרופא הראשון היה אומר לנו אפשר לעשות ניתוח וזה יעזור ויפתור את זה, עדיין היינו כנראה הולכים לקבל חוות דעת נוספת מעוד רופא כדי לשמוע עוד גישה, עוד משהו. ואם היינו עושים טיפול אצל רופא מסוים ועדיין זה לא היה פותר את הסרטן, אז היינו הולכים לרופא אחר וכן מנסים ולא מרימים ידיים, נכון? אותו דבר גם עם מצבים נפשיים. גם אם ניסיתם איזשהו טיפול, עדיין לא להרים ידיים, ללכת לטיפול אחר. יש באמת היום כל כך הרבה שיטות. אני יכולה להגיד באופן אישי שבאמת אני הייתי באין סוף שיטות, ואפילו משיטות מסוימות הלכתי לכמה מטפלים שונים, והטיפול היה נראה אחרת אצל כל אדם, כי בסופו של דבר גם אצל רופאים, 2 רופאים שלמדו
אותה אוניברסיטה ואותה הכשרה ואותה התמחות ואותו הכל, עדיין תלך לאלף ותלך לבית, אתה כנראה תקבל תשובות אחרות, מכיוון שבסופו של דבר כל אחד מקבל את המידע, אבל משתמש בו בצורה אחרת ומפרש אותו בצורה שלו, ולכן תמיד כדאי לנסות עוד דברים. אם שיטה מסוימת לא עזרה לכם, או מטפל מסוים, אז לא להגיד אין לזה פתרון וזהו, אין יותר מה לעשות, אלא ללכת בכל זאת ולנסות עוד יותר. המצב הכי גרוע זה לא ללכת בכלל לטיפולים, פשוט להחליט, זה לא ניתן לטפל בזה. זה בעצם לא לתת אפילו הזדמנות. עכשיו חשוב להגיד שהסיפור שיהיה לכם בראש, זה בדיוק מה שאתם תחוו. לצורך הדוגמה, ילד שאומר, אני גרוע במתמטיקה. לא משנה איזה מבחן הוא יעשה, אפילו ייתנו לו מבחן מאוד מאוד קל, ברמה של חשבון כיתה א', הוא עדיין ייכשל בו, כי מבחינתו הוא גרוע במתמטיקה. ובמידה והוא יצליח במבחן, ויקבל 100 או אפילו עובר, אז יגידו לו, וואי, אתה טוב במתמטיקה, אז הוא ייתן תירוץ, יגיד, לא, המורה עזרה לי, זה המבחן קל, טקטי. בעצם הוא ימצא תירוצים כדי לבסס את הסיפור שיש לו בראש, כי הוא לא יכול לפרק את הסיפור הזה בראש. ולכן אנחנו תמיד נראה את המציאות דרך העיניים של הסיפור שיש לנו בראש. ולכן מאוד מאוד חשוב שהסיפור שיש לנו בראש יתאים למה שאנחנו רוצים שיקרה. אם אנחנו מאמינים שאין פתרון לבעיה שלנו, שאי אפשר לטפל בה, שזהו, אנחנו עכשיו גם לנצח נהיה בודדים, בלי חברים, בלי משפחה, בלי זוגיות, בלי אף אחד. אז זה החיים גם שאנחנו נחיה. כי זה מה שאנחנו נשדר לעולם, זה מה שאנחנו נראה. אנחנו לא נלך לטיפול. אם אנחנו גם נלך לטיפול, אנחנו לא נהיה מחויבים, אנחנו לא באמת נעשה דברים, אנחנו לא באמת נהיה בתוך הטיפול הזה ונפעל ונהיה מאוד אפקטיביים בטיפול, או אקטיביים אפילו. אנחנו לא נהיה בתוך זה, כי מבחינתנו אנחנו מאמינים שאי אפשר לטפל בזה, ואם אי אפשר לטפל בזה, אז למה בכלל שאני אתאמץ? אז אני אשב ואני אראה, נו, אתה יכול להוכיח לי, נו, תראה לי שאפשר, תראה לי. אבל זה לא עובד ככה. אתה צריך לרצות, אתה צריך להיות נוכח, להיות בתוך זה. ולכן מאוד מאוד חשוב, תדאגו קודם כל לטיפול שיש לכם פה בראש. אם אתם מאמינים שיש לכם מחלת נפש חשוכת מרפא, גם תבואו למטפל הכי טוב בעולם, ולטיפול הכי טוב בעולם, וזה הדבר הכי טוב שיש. זה לא יעבוד, כי אתם בראש שלכם החלטתם ששום דבר לא יעבוד, וזה מה שיקרה. פשוט באופן פסיכולוגי, המוח שלנו יתאים את המציאות לסיפור שיש לנו בראש. תדאגו לשנות את הסיפור שלכם ותאמינו למה שעושה לכם טוב ומשרת אתכם. מה שפוגע בכם שימו בצד, זה רק יגרום לכם להרגיש יותר גרוע, פשוט להרגיש שאתם מפספסים את החיים. אם הסרטון הזה עזר לכם אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי וניפגש בסרטון הבא. ביי!